Alors j'ai un autre costume si tu veux, si celui-là te plaît pas. השטיח האדום החגיגי סוף כל סוף נפרס. טקס הסזר המקבילה הצרפתית לאוסקר החל, בזמן קצר אחר כך פרצה הסערה התורנית. Maintenant, on est comme ça, tout nu. Voilà. השחקנית קורין מסיירו עלתה להעניק את פרס התלבושת הטובה ביותר כשהיא בחליפת חמור, אבל זו ירדה במהרה כשהשחקנית נותרה בלי בגדים וכשעל החזה שלה כתוב אין תרבות, אין עתיד. את הכיתוב על גבה הקדישה מסיירו לראש ממשלת צרפת כשכתבה תחזיר את האומנות של אנוז'אן. גם כשהייתה לבושה בכניסה לטקס, מסיירו הקפידה על המסר, מחאה על סגירת התיאטראות ובתי הקולנוע שעובדים ריקים כבר מעל לשלושה חודשים. זאת אומרת, כי הפרטיר דה ממו, יא פא דאוטר סולושיון, איז אונ פא לשואה לה, אפרמנט. פור אט ויזיבל, איל פא קון פארל דו, דונק וואלה. רק אתמול התבצרו בתיאטרון האודיון המפורסם בפריז לפחות 50 מעובדיו. הם יישארו שם עד להודעה החדשה, או עד שהנשיא מקרון יפתח שוב את עולם התרבות. simplement parce qu'on a commencé par des gentilles pétitions, ensuite on a fait des sympathiques manifestations, on a occupé un jour par-ci, un jour par-là d'autres lieux, et ces actions n'ont pas suffi pour être entendues, donc on a décidé de taper un peu plus fort et de rester un peu plus longtemps dans un théâtre qui pour le coup est assez emblématique dans l'histoire de la lutte. Ou בחזרה לטקס היוקרתי. לא נראה שהמחאה הזאת הפריעה לקהל או למארגני הסזר. אחרי הכל, זו צרפת וזה עוד כלום לעומת מה שקרה שם בשנה שעברה. אז המשטרה פיזרה בגז מדמיע מפגינות ומפגינים שמחו על המועמדות ועל הזכייה של רומן פולנסקי על אף התלונות נגדו. גם אחת השחקניות יצאה אז החוצה בסערה. אז כן, אפשר לומר שהפוליטיקה השתרבבה שוב לטקס הצרפתי, אבל אחרי הכל, כשמדובר בסזר, המחאה היא כבר חלק מהמסורת.